אלף נשיקות לך חמודתי, אלף נשיקות ונשיקה. את יודעת איך אני אוהבת את השיר הזה, חני? כשנתי הייתה קטנה, עזבה את הארץ, כל הזמן הייתי שומעת את השיר הזה בבוכה. ילדה אהובה שלי, כמה אני אוהבת אותה, את יודעת? חיים שלי, כמה אני אוהבת את הבובה הזאת. ומה אני? מה את? אבל היא ראשונה. בובה שלי. בטח אבא שלך היה אוהב אותה, היה מסוגל עליה. תשרי אליה, תגידי לה שאת שולחת לה את הברכה לחג.